שלום, אנחנו נתחיל עכשיו מערכת שיעורים כהכנה לבגרות בלשון, לבחינת בגרות בלשון. נתחיל בתורת המשפט בתחביר, וזה השיעור הראשון. עכשיו, התחביר יכול להיות מעצם מהותו נושא מאוד מאוד מסובך, מאוד מעורפל, כי הוא קשור בשפה. והשפה היא מעצם טבעה מתפתחת במשך מאות ואלפי שנים ברוח של כל עם ועם, ויש הבדלים בין שפה לשפה. אבל אנחנו, כן, אז ניתן לכם למשל דוגמה. ניקח שני משפטים באנגלית. לרשום, I have a dog. בעברית, יש לי כלב. זה ממש, מבחינת התוכן, אותו משפט בדיוק. התרגום הוא מדויק, נכון? ובכל זאת, הניתוח הוא שונה לחלוטין. הניתוח התחבירי שונה לחלוטין. באנגלית, I זה נושא. והב זה הנשו. לעומת זאת, בעברית, כלב זה הנושא, ויש זה הנשו. ואני לא נמצא פה, מסתתר פה בתוך הלי. מסתתר, אבל לא בא לידי ביטוי. עכשיו, אם אבקש להסביר את זה, זה יהיה קשה מאוד, קשה מאוד. ולכן, אנחנו נארגן את התחביר בצורה סכמטית, תבניתית מאוד, שתחסוך מהתלמיד את כל ההתלבטויות וההתעמקויות האלה, ותיתן לו ממש ראשי פרקים ברורים מאוד להבנת תורת המשפט. יש מעט מאוד קטעים שצריך בהם להשקיע מחשבה, זה בעיקר בתיאורי הפועל, אני אסביר יותר מאוחר. טוב. אז אני מוחק את הדוגמה, ואנחנו נתחיל עם הלימוד הסכמטי יותר, נכון? כן, עכשיו. עכשיו. ההגדרה הראשונה, הגדרה, הנושא הוא הדבר שעליו מדברים במשפט, שעליו מדבר המשפט. והנשו, כן, הנשו זה מה שאומרים על הנושא. הנשו הוא מה שאומרים על הנושא. באלף. אפשר להגיד מה שנאמר באלף, נון אלף. לכאורה זה נשמע פשוט וברור, אבל זה לא כל כך פשוט. למשל, בכלל מה זה משפט? ניקח שתי דוגמאות. ניקח דוגמה אחת, שתי מילים, בית קטן. בית קטן. האם זה משפט? האם יש פה נושא ונשו? נו. לא אומרים על הבית שהוא קטן, אלא אומרים שבית קטן, מה שהוא חסר פה, זה הבית, בוא נגיד ככה, הבית הוא שם עצם, וקטן זה שם תואר. שם עצם. זה לא משפט. ודאי, יש חלקי הדיבור, כן, וקטן זה שם תואר. לעומת זאת, אם נוסיף הידיעה לבית,
כן, היי, זה מיד ייווצר משפט. למה? כי יש בו נושא ונשאו. הבית הוא קטן בעצם. הבית הוא הנושא. וקטן זה הנשאו. מה אומרים על הבית? קטן. כן, כן, זה במקביל, זה לא סותר אחד השני. זה המילה כשלעצמה. חלקי הדיבר זה המילה כשלעצמה. לא בתוך הקונטקסט של התחביר, של המשפט. עכשיו המשפט הזה, הבית קטן, זה באמת אומר כבר משהו. כן. קודם זה לא אמר כלום. הבית קטן, בית קטן נמצא בגן. אוקיי. אתה מבין? חסר המשפט, זה רק ההתחלה. הבית קטן, אני יכול לשים עכשיו נקודה. כן. כן. יפה. עכשיו, אותו הדבר, למשל, החלון נשבר באבן. תרשום דוגמה. החלון נשבר באבן. בעצם, לא, נקודה. עכשיו אני מסביר. בעצם מי שבר את החלון בעצם? האבן היא הפעילה. האבן שברה את החלון. אבל בעברית זה לא הולך, כי הנושא בעברית לא בא בשום אופן עם אותיות יחס או מילות יחס. וזה זה צריך לרשום בגדול. הנושא לא, לעולם. לא בא עם, בעין, עם מילות יחס או אותיות יחס. יחס, מילות עם יוד, כן. יחס או אותיות יחס או אותיות יחס. יחס בסוגריים בחלם, בית כף למד מם. כן, זה... לא, זה אותיות שהן אותיות יחס. פגעתי בו, נתתי לו, לקחתי ממנו, עבדתי כמוהו. מילות יחס, אותיות יחס. מה שאתה אומר זה שהאבן הייתה, היינו יכולים לחשוב שהיא... נושא, כי היא קשורה לפועל. אבל בגלל אותה בית... זה לא יכול להיות. והחוק הוא שרירותי או שיש בו איזשהו גיון? זה הרוח השפה העברית. רוח השפה העברית, באנגלית זה לא ככה. מי הנושא פה? החלון. החלון זה הנושא? כן, הנושא בא עם הידיעה, יכול לבוא עם הידיעה, ברוב המקרים הוא בא עם הידיעה. זה דווקא הנושא. הנושא... בא, יכול לבוא עם הידיעה, או ברוב המקרים בא עם, הנושא יכול לבוא עם הידיעה, כן, הנושא יכול לבוא בהי הידיעה, כן, זהו.